כן, צופים יקרים שלנו, עכשיו אנחנו נדבר משהו קטן בנושא הגאווה. ידוע שרבותינו כל כך מאוד מאוד החמירו, עד שאמרו תועבת השם כל גבל לב, אומרת התורה, תועבה, זה תועבה בפני השם. דבר מאוד מאוד שהקדוש ברוך הוא לא אוהב ולא רוצה שיהיה באדם. למה הקדוש ברוך הוא לא אוהב ושונא את הגאוותנים? אדם שהוא גאוותן, שמייחס את כל מה שהוא עושה לעצמו, מאוד מאוד צנוע אל הקדוש ברוך הוא וצריך להיזהר מזה מאוד מאוד. רוב האיסורים שבאים על האנשים בעולם זה רק בגלל הגאווה שלהם. אדם מתגאה על האישה, מתגאה על הילדים, מתגאה על הפועלים, מתגאה על העובדים, מתגאה על האנשים. הגאווה שלו צריך לאזן אותו ואז לוחצים לו את כל החיים עד שהוא יורד וצריך לאפס את הקרקע. אומר הבן איש חי, למה הגאווה מאוסה? למשל, לאדם אחד שהיה ביער. הלך ביער, רוצה לצוד דוב ענק. מי זה בן אדם ליד דוב? הדוב משרסע אותו. אבל האדם הזה לקח איזה מקל, תופס את המקל, מכוון על הדוב, פאף, יורה. מריח את המקל, נותן נשיקה במקל. הולך, מסתובב ביער, ככה מותח את החזה שלו, ממשיך מסתובב, רואה עוד איזה אריה, מכוון עליו, פאף, יורה עליו אריה. ככה, תופס את המקל, מנשק את המקל שלו. מבסוט, צועק לכל האנשים שם ביער, אתם רואים? תראו איך הרגתי אותם, תראו איזה צלפן אני, תראו איך הצלחתי להרוג אותם. ראיתם? גומר, מסתובב, מסתכל על העץ, רואה איזה צלף יושב למעלה, והרובה של הצלף שם יצא ממנו עשן. אמר לו, תגיד לי, אתה הרגת או אני הרגתי? אומר הקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים פה פעולות, נראה לנו שאנחנו עושים, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. וזה כתוב בתורה. מה השם שואל מי ימך כמלי יראה? החוכמה הכי אדירה שיכול להיות לאדם עלי אדמות, זה יראת שמיים. מי שיש לו יראת שמיים שלו את הכל, אין יראת שמיים, אין לו כלום. אין לו כלום, וספק אם הוא בכלל נקרא אדם. כי זה כל האדם, יראת שמיים. על זה צריך להתחזק, ועל זה אמרת לנו, תועבת השם כל גבל לב, שאדם לא ייחס לעצמו כלום. לא היופי שלי, לא הכוח שלי, לא הדיבור שלי, לא הכריזמטיות שלי, לא העסקים שלי, לא החוכמה שלי, אני אפס מאופס. הקדוש ברוך הוא עושה הכל, הוא הצלף, הוא היורה, הוא ההורג, הוא הכל, אני צריך לעבוד רק על יראת שמיים. ירצון שנזכה להתחזק ולעלות מעלה בתורה וביראת שמיים. תודה רבה ותזכו למצוות.